תפוס טוב. תפס. החתרה? ידל. יש מינית לפנים, לא שמים על המורים. החמשוש פה לפה, לא יפה תרים אותו. ערב בא לפנימיה, אין מצב אני נמצא. אף אחד פה לא מעלה כי עוד חצי שנה ודי. די די די, די דיינו דיינו. אוי הלב שלי נו נו נו. את הדיס לא תתקנו, אני שמיניסט אז אל תחנו. היידה בחורים טובים, מנה שנייה לוקחים. מה חשבתם יש פה רק בנים? זאת נחמה, זו יהודית. אני גונב תמונה וגם מציץ, רק מציץ. לא צריך יותר מרק לראות. ממדריך של הבנות ממלא פה שולחנות. החתרה של הסמכות. דרבה טקה טקה טיק טיקי טק. היי באדר החתרה אתה נדלק. מכינה של בנות וואלה כבר נבדק. תמיד פשוט קוראים נאשר לכם אבק. חשבתי שסיימתי עם לשון, סתם נשלים כבר בראשון. איזה רעיון למלא את הארנק. מחזור נ"א לפנים, לא צוחקים על המורים. השישיסט בוא לפה, טוב מאוד תוריד אותו. דניאל בא להחתרה, אין מצב אני לא בא. שיעור שלו לא מדבר אליי כי רק עדי הדר וביי. די די די, די דיינו דיינו. נא לפה נו נו נו. את ההורים לא תמצאו, אני תפוס אז אל תפנו. היידה בחורים טובים באולפנה שולטים. תן לה יאללה בוא נגע. נבוא תן